ממהרים לצרף אלינו את מי שהיה, גם הוא היה שם, וגם התריע ואפילו ניסה לפעול בנושא, לא כל כך נתנו לו. חבר הכנסת אמיר אוחנה, לשעבר שר המשפטים, לשעבר השר לביטחון הפנים, שלום. בוקר טוב. אמיר אוחנה? אמיר אוחנה. טוב, הוא מתמהמה, אבל הוא יהיה איתנו עוד מעט. אמיר אוחנה בהקשר הזה, צריך לציין, הוא זה שכאשר התמנה, ביקש לפתוח בוועדת חקירה. אחד הדברים הראשונים, בדיוק, ומנדלבליט ממש, דווקא שרצר סיפר, מעניין אם אוחנה ירחיב על זה, איך מנדלבליט סיכל לו את ועדת החקירה, בין היתר כי זה כבר התחיל הסוג של ממשלת מעבר, אם אני לא טועה, או ממשלה, ממשלת ביניים כזו, זה אחד, ומעבר לזה, סיפר לך שרצר, איך מנדלבליט הקים ועדה לפני הוועדה. וכך הוא טרפד את זה. חבר הכנסת אמיר אוחנה, אתה איתנו? כן, שלום מר דבורין ושלום מר טופל. שלום, בוקר טוב לך. טוב, ראית אתמול בטח את הדברים. אני מבין שלא נפלת מהכיסא, כבר נפלת בעבר מהכיסא. כמה פעמים אפשר לפעול? ראיתי ולא נפלתי מהכיסא, והכתבה היא אמנם כתבה מטלטלת, שמי שמציץ לרגע יכול באמת להזדעזע, אבל הדברים קורים שוב ושוב. אנחנו רואים את החשיפה למשל, של אילה חסון בנושא גל הירש, אנחנו רואים את החשיפות של מה שמתחולל בתיקי האלפים שהביא את המדינה הזו לטרללת של שנאה וחרמות ומערכות בחירות, ואיכשהו עולם כמנהגו נוהג, איכשהו האדמה לא פוערת את פיה והשמיים לא נופלים, והסיבה היא שאף אחד לא מוכן להתעמת עם המערכת הזאת, או יותר נכון כמעט אף אחד, כי אני הקמתי בזמני ועדת בדיקה למחש, ועדת בדיקה ממשלתית, וכמובן שהיועץ עשה ככל יכולתו כדי לטרפד זאת. בוא נתחיל מזה, חבר כנסת אוחנה, בוא נתחיל מזה שאני אתמול חשבתי על הנאום שלך, המכונן של הפרקליטות בתוך הפרקליטות. אתה יודע, זה זרק אותי לשם. זה הדבר הראשון שעשית. אחר כך ניסית למנות פרקליט מדינה שהוא קצת, הוא גם עדיין בתוך המערכת, הוא והיא, בתוך המערכת, כן? אבל קצת חושבים אחרת, אולי, אולי, ולא נתנו לך. לבסוף. לא, מה זה לא נתנו לי? דניאל דעד היה ממלא מקום פרקליט המדינה. כן, אבל אחר כך מועמדותו סוכלה בהמשך. מועמדותו סוכלה להזכירך כשהוא התחיל לחטט בתיק האלפים. סליחה, בתיק ה... איך זה נקרא? מימד החמישי. בתיק המימד החמישי. ובאותו רגע כבר היינו על סף החלפת ממשלה. נכון. דניאל דעד לא ידע אם יקבל גיבוי מהשר החדש, והוא בעצמו החליט שהוא יורד מהתפקיד. אבל הוא כיהן שלושה חודשים טובים בעיניי. טובים מאוד. טובים למדינת ישראל בתפקיד הזה. כלומר, נאבקתי. היועץ אמר, יש מניעה, רק כמו מילמברגר, אתה לא יכול לעשות משהו אחר. יש מניעה, הנה, אני אתן חוות דעת, אני אלחם בבגט. כן. ואני התעקשתי, ובסופו של דבר זה קרה. אותו דבר עם ועדת הבדיקה למחש. ועדת הבדיקה למחש הייתה חוסכת כל כך הרבה מהריקבון שקיים שם. אתה יודע, שאילה גרסל אמרה על הפרקליטות שהיא חולה. מישהו יכול היום להגיד שהוא לא מבין שהיא חולה? העולם הרי נחלק לשניים, אלה שמבינים שתפרו לנתניהו תיקים, ואלה שזה לא מפריע להם. אלה שלא אכפת להם, כן. אלה שזה לא מפריע להם. אבל כולם מבינים שהגוף חולה. כן? כולם באיזשהו, בצד השני, אתה יודע, אני תמיד חושב על זה, מחכים כאילו שנתניהו ילך כדי שהם יוכלו לחזור ואז נעשה את התיקונים. כן, לא, ואז הם יחזרו לדבר על זכויות אדם, ואולי כבר יהיה אכפת להם מאבו אלקיעאן המסכן. אומרים לנו את זה, תראו, נכון, צריך תיקון, אבל לא עכשיו, כי עכשיו זה נתניהו. עכשיו זה משרת את הנאשם. כן. אתה מבין? זה הרי חולני, הדבר הזה. תגיד, אז איך בכל זאת, אמיר אוחנה, אני חייב לשאול אותך, תראה, אז שרצר חשף והוא בחוץ, סעדה חשף והוא בחוץ, גיא ניר דיבר והוא בחוץ. כל מי שמדבר נגד מוצא את עצמו, המערכת בועטת אותו החוצה. איך בכל זאת נטפל בדבר הזה? אתה באמת ציינת קודם את הניסיונות הטובים שלך, אבל שאתה יודע, שהיו חסרים את, הייתי אומר, את הרוח הגבית הפוליטית. קודם כל, אנחנו צריכים רוב. זה הדבר הראשון. אנחנו לקראת בחירות. כשאני הייתי שר משפטים, זו הייתה ממשלת מעבר, שאין לה רוב בכנסת ולכן לא יכולה לחוקק. נכון. ובכל זאת הבאתי את ההחלטות שהבאתי על הראש, מה שנקרא, של היועמ"ש. בפעם הראשונה מקום המדינה, אתה יודע שאף פעם, אף ממשלה לא קיבלה החלטה שיש חוות דעת של היועמ"ש שאומר שיש מניעה. אף פעם זה לא קרה. כן. עד שהבאתי את ההחלטה הזאת. כלומר, שברנו את התפיסה המעוותת שהיועץ הוא הפוסק העליון.
את הדבר הזה צריך להמשיך. לצערי, כמובן, שר המשפטים שבא אחריי, אבי ניסנקון, ואחר כך בני גנץ וגדעון סער, לא שינו זאת. לא שינו את התפיסה הזאת. כדי לשנות אנחנו צריכים רוב. אני חושב שיש היום רבים מאוד בציבור שרוצים שישראל תהיה דמוקרטית, שפירושו של דבר שההחלטות מתקבלות בה על ידי הציבור באמצעות נבחרה, ולא על ידי אוליגרכיה משפטית כל יכולה כמו שיש לנו היום. ואולי הגיע הזמן, אולי הגיע הזמן, כמו שאתה באמת ניסית, כן. ודובר גם, ולא הצליחו בסוף לעשות, להקים ועדת חקירה בנושא של סיכול מינויו של גל הירש, לראות איך הצד השני קם בבוקר, מתחשק לו לסכל יריב פוליטי, מרים ועדת חקירה, וקצת ללמוד. מה לעשות? ללמוד מהצד השני. המקרה של גל הירש הוא מקרה היום ונורא, אבל הוא מקרה נקודתי. אנחנו צריכים לטפל בשורש של הבעיה, במערכת הרקובה. אתה יודע, כשאילת גרסל שופטת כל כך מוערכת, נשיאת בית משפט מחוזי, מועמדת לעליון, אומרת, אני טעיתי, אני חשבתי שהכרתי את הפרקליטות 20 וכמה שנים שקיינתי על כס השיפוט, ואני טעיתי, הגוף הזה חולה, והעומד בראשו, אין זה היה אז שי ניצן, יש לו קושי באמירת אמת, זה גם מתכתב עם דברים שנאמרו אתמול בכתבה. קושי באמירת אמת, זה האיש האמון על מערכת אכיפת החוק, התואר, היושר, הצדק וכו'. אנחנו חייבים לטפל בשורש של הבעיה, לא במקרה, גם במקרים נקודתיים, כן, אבל בעיקר בשורש. ויש לי תוכנית מאוד מסודרת, תוכנית ארבעת השלבים, די ארוכה, אני לא בטוח שנצליח ברעיון הזה לחסות אותה, אבל בגדול היא מדברת על ישראל דמוקרטית. כן, תגיד, אבל הפרדת רשויות, יש טיפול שורש, יש טיפול שורש, ויש את הדברים שכבר עכשיו מתנהלים, כמו למשל משפט נתניהו. השאלה איך אתה יכול להפעיל טיפול באחד בלי לפגוע בשני, או שתגיד שגם במשפט צריך לטפל. קודם כל, משפט נתניהו, כפי שאני רואה אותו, הולך וקורף. הולך וקורף. השוחד כבר נפל. ולכל הפחות נחשף את האמת, והם לא רצו, צריך לזכור את זה, הם לא רצו להגיע לשלבים המאוחרים האלה. הם קיוו, התפללו, ורצו שנתניהו יתקפל וילך. אני משוכנע במאת האחוזים שהגישו את כתב האישום הזה, לא האמינו שזה יגיע למשפט. סברו שעם כל כך הרבה אישומים וכל כך הרבה עדים וזה וכולי, אז הוא יבוא ויתחנן על נפשו ויבקש, חוסו עליי ושחררו אותי לדרכי. ובוא נגיד שהמשפט נמשך, אז מה עושים? אז המשפט קודם כל נמשך, ואנחנו רואים, זה מה שאני אומר לך, שהוא קורס מדי דיון, אנחנו רואים את הדבר הזה, ולדעתי סופו זיכוי. המשפט הזה צריך לסיים בזיכוי, אבל לא רק זיכוי, כי כמובן הזיכוי הזה משמעו שמישהו פה קשל באופן מאוד עמוק, חטא ופשע והביא אותנו... והביא אותנו לתרללת הזאת שאנחנו מצויים בתופה. תשמע, אתה אומר בסופו זיכוי, אבל יש תהליך בדרך, ובתהליך הזה צריך לעבור מערכת בחירות. וראינו איך הם יודעים לתכנן את לוח הזמנים המשפטי, שהוא באופן מושלם תואם את האינטרס הפוליטי ואת לוח הזמנים של הקלפי. גם על זה דיברתי בנאום שדיברתם עליו של הפרקליטות שבתוך הפרקליטות, וזה אכן נכון. כן, אוקיי, אבל עכשיו יש מערכת בחירות לפנינו, מה עכשיו? נכון, נכון, אבל אני עונה לך, הציבור, בטח בעידן הזה, הוא כבר לא איזה עדר שיש לו רק ערוץ אחד עם 100% רייטינג. השתכלל. אתה יודע, הציבור היום יודע הרבה יותר. יש לו מגוון של מקורות אינפורמציה, ואת השיטות הישנות שהם מנסים, אני חושב שזה עובד על פחות ופחות אנשים, אני לא אגיד לך שזה לא עובד בכלל. לדעתי, זו אחת הסיבות שאנחנו באופוזיציה, כן? כן. שטיפת המוח הזאת, הרעלת הבערות התקשורתית הזאת, שהם עושים בוקר ולילה כדי להשחיר את נתניהו ואת סביבתו. אגב, למה ועדת החקירה למחש לא התקדמה בסוף? ועדת הבדיקה קודם כל קמה. אנחנו הצבענו בממשלה, כן. בפעם הראשונה... כאמור, מקום המדינה, נגד עמדת היועץ המשפטי לממשלה, והוועדה קמה ואפילו קימה מפגש. ואז, כמובן, האתר מי שאתר לבית המשפט, אני אפילו לא זוכר אם זה היה ג'ינג'י או מישהו אחר, התנועה לקידום אליעד שרגע, כן? עתרו לבית המשפט העליון, היועץ המשפטי, כמובן, גיבה את העתירה ואמר, אכן, יש קושי, יש מניעה וכולי, ממשלת מעבר. ברגע, שלא כחוק. אני שאלתי אותו בישיבת הממשלה, איפה, תפנה אותי בבקשה לסעיף בחוק שלא מאפשר לממשלת מעבר
לפעול לפי סעיף 8 על חוק הממשלה ולהקים את ועדת הבדיקה. אז הוא אמר, אין סעיף כזה בחוק, אבל הנה יש חוות דעת. רגע, אבל יש חוות דעת שכתבתי. אז אמרתי לו, אוקיי, אז רגע, אז תפנה אותי לסעיף בחוק שאומר שחוות דעתך מחייבת את הממשלה. אז הוא אמר, לא, גם זה אין סעיף בחוק, אבל הנה יש חוות דעת. יש פסיקה של העליון. יש חוות דעת מחייבת. תשמע, זה קשר גורדי שאין מה לעשות. אמיר אוחנה, רגע, אין מה לעשות, צריך יהיה להתמודד איתו. צריך יהיה הרבה אומץ. אנחנו רואים גם, אתה יודע, שאנשים משלמים מחירים על הדבר הזה, ובשביל זה, אם מותר לי להגיד, אתה שם ואתה צריך להיות שם. ואני יכול להגיד לך, ברוך השם, אני נמצא בשטח יום-יום, אנחנו בתקופה הזאת חורשים את המדינה. יש לנו נציגים שראויים לאמון של הציבור, ויכולים בהחלט לחולל את השינויים הללו. באומץ רב, צריך אומץ. כי זה יהיו מתקפות נוראיות. אתה חושב, אמיר אוחנה, אתה חושב שהבכירים האלה שיצאו מתוך המערכת, שמסתכלים לה במובן מסוים בלבן של העיניים יותר מאחרים, כי מכירים אותה וגם מפחדים מהם באיזשהו מקום, צריכים למצוא את מקומם? צריך להיות אינטרס שלנו שהם יגיעו למערכת הפוליטית ויקחו חלק בניקוי הרובות? צריך להיות לכולנו אינטרס, אנשים טובים כמו משה סעדה ואנשים נוספים, דובי שרצר, הזכרתם אותו, ואנשים נוספים ימצאו את דרכם כחלק מהתיקון, חלק מהתיקון. אני לא יודע אם במערכת הפוליטית או במערכת הציבורית, אבל הם חייבים להיות חלק מהתיקון הזה. הם ראו את הדברים מבפנים. אגב, הם יודעים מה צריך לתקן. ראיתי את הדברים מבפנים. כן, אני התמחיתי בפרקליטות, עבדתי מול מערכת המשפט. 10 שנים הייתי עורך דין, עבדתי מול הפרקליטות, מול בתי המשפט. ראיתי את הדברים. זה לא דבר שצץ אצלי, איך הם מנסים בתקשורת תמיד להקטין ולזלזל, זה צץ אצלכם בגלל תיקן נתניהו. אז לא, אפשר לבדוק, כן. הרבה לפני תיקן נתניהו. מה אתה עושה אם אתה עכשיו חוזר לתפקיד? אני קודם כל דיברתי על תוכנית 4 השלבים, הדבר הראשון הוא פסקת התגברות כדי שהמילה האחרונה תהיה של הציבור באמצעות נבחריו. הדבר השני, חוק יועמ"ש, שאחת ולתמיד יגבול את גבולות הגזרה, כן, של היועמ"ש, מה סמכויותיו ובעיקר יאמר ברחל ביתך הקטנה שחוות דעתו איננה מחייבת את הממשלה. שינוי שיטת בחירת השופטים לשיטה הרבה יותר דמוקרטית ופלורליסטית שתאפשר בית משפט שמשקף את הפסיפס האנושי המרהיב שיש בישראל ולא איזה מערכת אוליגרכיה, כן, קטנה. והדבר הרביעי, חוק ביקורת עם שיניים על הפרקליטות. היה חוק כזה, אבל הייתה גם מי שסרסה אותו, קוראים לה אלת שקד. כן, הייתה שרת משפטים. מה עם אירועי עבר? מה עם רות דוד? מה עם תיקן נתניהו? רגע, בניצוחו של שי ניצן היא פעלה וסרצה את החוק הזה. אנחנו צריכים ביקורת עם שיניים על הפרקליטות. כן, אמיר אוחנה, אני חייב לשאול אותך שאלה פוליטית לסיום. התראיין פה בשעה הקודמת ישי כהן, כיכר השבת, איך אומרים, ירדנו איתו לשורשי העניין שמגלה בני גנץ במפלגות החרדיות ובחיבורים שהוא יכול לעשות, ואני באופן אישי יצאתי מוטרד מהשיחה הזאת. אומר לנו ישי כהן חד משמעית, אם מחנה על נתניהו לא מביא את ה-61, הלבנים מהמפלגות החרדיות יעופו, והם חלקן לפחות צפויות להצטרף למשהו אחר. לא כך הצלחנו להקים ממשלה, כי לא ברור מאיפה יבואו כל המנדטים, אבל זה מאוד מטריד אותי. האם אתה מרגיש בטוח שהמחנה הלאומי... לא שמעתי את השיחה הזאת, ואני אומר לך שכל הדיבורים האלה, גם של גפני, גם של אחרים, עוזרים לנו, כי הציבור שלו... גם של גנץ עצמו? לא, זה שגנץ רוצה זה בוודאי. אני אומר לך, זה עורבא פרח. המפלגות החרדיות, עד אחרון החקים שבהם, יישארו איתנו, לא בגלל שהם בהכרח ימניים כאלה גדולים. גפני העיד על עצמו שהוא לא כזה ימני גדול, אבל בגלל שהם מבינים מה הציבור שלהם רוצה. הציבור שלו לא ייתן לו. ואגב, זה עמד במבחן. כלומר, התזה שהציג מי שדיברתם עליו לא עמדה במבחן. הנה, ישבנו באופוזיציה, היה קשה, אבל כולנו נשארנו מאוחדים כגוש אחד. ואם כבר הייתה זליגה ולבנות מתפרקות, זה היה מכיוון הקואליציה עלינו, ולא להפך. אז אני מאמין שהפעם אנחנו מביאים לא 61, אנחנו מביאים יותר מזה מנדטים, ואנחנו נקים ממשלה לאומית ימנית טובה למדינת ישראל וטובה לעם ישראל. טוב, נסתפק בדברים האלה. חבר הכנסת אמיר אוחנה, נמשיך לעקוב הערב אחרי חלק ב' שאני מניח שיהיה לא פחות מעניין מחלק א' בעדות של משה סעדה. כן. אנחנו מודים לך על הדברים. בוקר טוב לך. אכן, כן. בוקר אור ותודה. תודה רבה.
כן, תשמע, אמיר אוחנה היה שם וידע, לא הצלחתי לשמוע ממנו, תראה, הוא דיבר על ארבעה שלבים שהוא יעשה אם יהיה שר המשפטים, קדימה, חקיקה, כזה, יועץ משפטי, לסדר את הדברים, מה עם הדברים אחורה? מה עם ועדת חקירה שהוא רצה להקים למחש, שהוא יחזור עליה? מה עם ועדת חקירה לתיקן את נתניהו, שאנחנו שומעים כמה מחברי ליכוד, שזה משהו שצריך לעשות? מה זה לא ייתנו? לא ייתנו, הנאשם שמתערב במשפטו, בעקיפין. היה צריך לעשות את כל הדברים, בוא, מתי תוכפל, היה צריך לעשות את הדברים לפני כן. היה לזה זמן, בזמן אמת, הליכוד בראשות נתניהו, ואולי גם בגלל נתניהו, לא הרהיב עוז להתייצב מול המערכת המשפטית. נרדמו בשבירה. והחקפת החוק שיצא נגדו, אולי הוא לא האמין, אולי הוא קיבל שיהיה טוב, הפוך ממה שאומרים עליו. תמיד אומרים עליו, בצד השני הוא לא ממלכתי, כן. וכולי, הוא רוצה להרוס, הפוך, נתניהו אל מול התפירה שנראתה גם בזמן אמת, הרי ג'וש בריינר חשף בזמן אמת, שריטמן אומר בתלונה של צעדיק, זה נתניהו שלח, כלומר החוקר שחוקר את תיקי נתניהו 1,200, מאמין בכל ליבו שמי שהתלוננה עליו, נתניהו הביא ונתניהו, אותה, כן? והוא כן. לא נפסל מלהמשיך לחקור אותו, נתניהו גם. לא עתר נגדו, לא ביקש לעצור את החקירה, לא כלום, כלומר אתה מבין שנתניהו הלך, סליחה על הביטוי קצון לטבח בהקשר הזה, כן. ואני לא אופטימי, שהליכוד בראשות נתניהו ידע לגייס, נקרא לזה ככה, את הכוחות מתוכו להתמודד עם המערכת הדורסנית הזאת, כמו שהיה אומר זוהר בעלול, הדורסנית והאמתנית הזאת, כן, ולשים כן. לה קונטרה, כמובן שהציבור אומר את דברו, וזה חשוב כשלעצמו. כן, טוב, אנחנו נתניהו.